אז איך אני נכשלתי במתח? מתח, אבל לא מתח שאתם חושבים. מתח זה ראשי תיבות שאני חיברתי לשלושה מרכיבים קריטיים להצלחה שלכם. מ מייצג את המורה, מדריך, מאמן, אוקיי? מי שיוביל אתכם להצלחה. ת' מציין את התוכן והתנאים. וח' זה את החברים, החניכים שנמצאים מסביבכם. לפני שנה הוזמנתי על ידי איזה כיתת ספורט מאזור תל אביב להעביר להם סדנה עכשיו אני לא המורה שלהם, אוקיי? הוזמנתי כהרצאת אורח, כפעילות אורח לעשות את זה לא הצלחתי, אתם יודעים למה? הם לא בחרו אותי מי שבחר אותי זה המורים שלהם שחשבו שתהיה פעילות מדהימה אבל הם לא בחרו אותי התנאים גם לא היו התנאים שאני רגיל. אני רגיל לחוף הים בהרצליה, לסידניה, שם אני 34 שנים, למעלה מ-23 אלף שעות אימון, שם זה הבית שלי. והחברים שהיו מסביב היו כאלה אנשים שנמצאים באגודות ספורט ובכלל לא בכיוון של אימונים מהסוג שאני עושה, אימוני קריאה תחת. תזכרו את שלושת הדברים האלה, מה מייחד יחידות מובחרות? אוניברסיטות מעולות, בין אם זה סיירות בצבא, או בין אם זה אייווי ליג כמו אה, הרווארד, ייל, סטנפורד, או באנגליה, אוקספורד, קיינברידג' מקומות, מה מייחד את המקומות האלה? שלושה דברים, מי מלמד אתכם? התנאים שבהם אתם לומדים, והתכנים, אוקיי? זאת אומרת, מה קורה, והאנשים שאתם מקיפים, ואני אפרט שנייה קודם כל לגבי המדריך, ברגע שאתם מתחברים למדריך אתם מוכנים לקבל, אתם צריכים להיות ניתנים לאימון זה נקרא. מי שמגיע אליי, אגב לא כל מי שמגיע אליי אני מתאים לו, זה בסדר גמור, זה לגיטימי. כל אחד צריך למצוא את מי שמתחבר אליו וממנו יוכל ללמוד ולהתפתח ולהתקדם. לגבי התנאים אמרתי מקודם, אני צריך את חוף הים, את הדיונה בסדניאלי, את העליות שם אני פורח, שם אני יכול ללטש העלומים, מה שנקרא, אוקיי? Okay? ועם התכנים, עם הערכים, ועם השיחות, וההרצאות, וכל הדברים. שם זה המקום שלי. והאנשים מסביב, אוקיי? Okay? אם אתם מגיעים למקום שבו מסתכלים ימינה-שמאלה, אתם רואים אנשים שהם כולם מוכווני מטרה כמוכם, הם ירימו אתכם. הם ידחפו אתכם קדימה. אתם רוצים להיות בסביבה כזאת. גם אם היא רחוקה, גם אם היא לא ליד הבית. זה לא משנה. אתם מחפשים את שלושת הדברים האלה, את המתח, את המדריך המתאים לכם, המאמן המתאים לכם, את הטף, את התנאים המתאימים, את התכנים המתאימים ואת החברים מסביב שירימו אתכם. זה מה שמשותף ליחידות המיוחדות, לסיירות, זה מה שמשותף להרוואד, ליל, לסטנפורד, כל המקומות הנחשבים, גם בארץ, האוניברסיטאות הנחשבות, תל אביב, ירושלים, חיפה, בר אילן, מרכז הבינתחומי. בהרצליה. אלה הדברים המשותפים. שלושת המם ת"ף ח"א. שלושת הדברים האלה. תזכרו את זה בדרך להצלחה. אל תתפשרו עליהם. כשאני רציתי ללמוד בתואר שני בחיפה, סיפרתי פה באחד הסרטונים, אז חשבתי לעצמי, רגע, יש מקומות יותר קרובים. רגע, איפה המורים הטובים ביותר? איפה התנאים והתכנים הכי טובים? ואיפה האנשים מסביב הכי איכותיים? לשם אני אולר. לא הולך למה שקרוב, לשם אני הולך, גם אם זה חיפה. מהרצליה לנסוע כל פעם זה לא פשוט, אבל האם אתה מוכוון, הכל מתחבר לערכים. כי אם אתם מוכוונים למצוינות, אז אתם לא שואלים את השאלה מה קרוב, מה נוח, מה זול, אלא מה יקדם אותי ויפתח אותי לקראת הגשמת החלום שלי. בין אם זה לפני הצבא, בצבא ואחרי הצבא בחיים. שימו לב, תקשיבו לעצמכם ותזכרו את המתח. אז אני נכשלתי במתח אז עם הבית ספר, למדתי את השיעור, ומאז אני צמוד לעקרונות ולדברים שאני טוב בהם, שם אני יכול לפרוח. כמו כל רופא טוב שצריך את התנאים שלו, ככה גם אני וככה גם אתם. אתם צריכים את המורה הטוב, את התכנים והתנאים ואת החברים הטובים מסביבכם. שיהיה לכם בהצלחה, מוזמנים לשתף וכל טוב.